בטוח? לא נראה לי. זה לשם. אחי, זה לעלות למעלה! אין אותה, תן, זה כלום! חכה, חכה! כמעט! רגע! זהו! רגע, אני זז ובא. אני תופס אותך, סע. איזי, איזי. אותו דבר, אחי, בול! תן, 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 תן! טוב. תן לי שם מקום. רגע. לא, אתה צריך לקום או שלא. כמעט. אתה רוצה לעשות מההתחלה? לא, פאק את, בוא. כן, יאללה. בוא, לא מספיק, זלזלתי, זלזלתי. זהו. תודה. וואו, אחי. הלכה בליבות. אל תעצור אבל ככה בעליות. תן לרחק, מה שעשה עשה. אם לא עוד אחת לא. Thank you.
כן, כן. בסדר, לאט לאט. רגע, כפרצ'קה שנייה. כוח, תחת פה, תקוח. עוד פעם. יפה. בואו חייב להרים. רגע. יש לנו. עוד התחלנו. מה שצריך, זה אחלה חימום. תשכיב את שלך, תעזור לי פה, אני אעזור לך, ונעלה. תשכיב אותו פשוט. זה הולך לי שמה. כן, אבל שם אתה, אם אתה יכול, זה בן זונה. רגע, ואם אני חוזר לפה? אתה לא תעלה את זה בחיים. לא, יש פה סבבה, אבל שם ימינה איך? אתה לא תוכל. לסובב ידני, אחי. אנחנו הנה פה למעלה, זה הסינגל. אתה פזרקס? אוקיי. שנייה, אחי, תקבל. אחי, ירח שאתה ישב. לא, איפה זה לא יעלה. לאבנים, לשורשים, אנחנו נזדה. לא, זה הראשון, זה הראשון. לא, היית על ראשוני, אחי. רגע, יש פה שורש, אחי. לא, זה זווית גדולה מדי, אחי. איפה, אחי? זה זווית פיזדץ. זה רק לפה, לשים עם ה... צריך ככה אופנוע לשים. ליאו, ככה. לא, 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 ההפך, סודת, פה לפה. בוא. אולי אפילו נחזור. כן. לא, שהוא יבוא לפה לפחות אולי מומנטום או משהו. תנסה לפה, כי פה נראה לי קו. תחזיק את האופנוע רגע. רגע. זהו, יאללה. קח שנייה, תן לו, גם ככה הוא שם ככה. וואו.
טוב, בוא. אני אהיה. לא, צריך לחזור ולבוא במומנטום. אתה עוד יכול לחזור מפה. סתם אנחנו נתעייף. תהיה אתה פה, אני נמצא. תודה רבה. תשנו את הקו, את האחורי, תשימו איפה שליאור עומד. מי שאמר שלא יהיה קשוח? תא. הוא יחליק לי לשם עכשיו. אולי, אולי, היא תהיה עדין עם הגנת. תן גז, תן גז, תן גז. רגע, רגע. רגע. אין לי במה לפוס, בן שמונה. תן. אחד, שתיים, שלוש. עברת. צח. אני בחניה. סתם. נהיה לשים אותו שם. רגע, רגע, סליפה. מה? חבל על הזמן. יצאנו מפורט מיליון. טוב. אבל לפחות עברתי את המדרגה. רגע, שנייה. רק על הידיעות שם. אין לך פה אחיזה בשביל. איפה ג'ני יש תכם? תשאר אתה שם, ליאון. אתה חייב להיות בצד שמאל. לא, אבל אני... עם היד, עם הגז. אתה חייב, אני אהיה בצד ימין, אל תדאג. לא, תן לי לשוח אותו קודם, בוא נאשר אותו. תן. לא, רק לא, אל תפילו. רגע. מה? אל תפילו, כי פה זה מדרגה. אין לי ברירה, צריך להרים אותו, צריך לשחוק. אני תופס גלגל קדמי, אבל אין לי. אחת, שתיים. מי אמר שלא צריך את הידיעות של... אחת, שתיים. שלא צריך את הידיעות של ה... אני. למטה אומרים, מה זה הישראלים האלה? רגע. קח את הזמן. המסלול לכל הנקוד. רוצה לשנות את ה... זווית. אתה תהיה בסדר ככה. לא.
סיבולת לב ריאה רציתם. כמו שבאנו עכשיו, פשוט לאט לאט עם הגלגל. נראה לי אפשר לנסוע היום הביתה. תחת לשם. אחורה, שמאלה. תחת לפה. זהו, אולי פה יהיה יותר שליטה. רק שמור אותו, יאללה. 1, 2, 3 אני יודע. יופי, רגע. 1, 2, 3 לא, זה הקלאץ'. רגע. רק פה קלאץ'. עוד אחד! הרגל. נראה לי אני אחזור לשם, אני אנסה. לא, אחי. שם. אנחנו נבוא עם גר שם פשוט? כן. רגע. מחזיק. שים לי הילוך. למטה, למעלה. כן, כן. אה, שיט. סילמתם? לא, בוא פה סיר. אני חייב לרדת, אני אבוא לתוכן. קצת כמו הקו. קצת צפרים. כל פעם אחרי. תן לו לי קדימה. מה נשבע? הלכה ידית רגעי הילוכים. בסדר, יש לי. שמעתי. פה? יש לי פה. יש מצב שגם לי יש. מזל שאנחנו ליד האוטו, אחי. שנרד עכשיו בירוק. לא, הוא אומר יש לו פה. לא צריך, יש לי פה. אז נעלה למעלה, נחליף. כן. מה מתק? וואו, אני מת. ספר לאשתך מה אתה עובר פה. גיהנום. וואו, בוא נדחוק את זה. אתה בלי קסדה, אחי? לא, לא אכפת לי הקסדה, אבל... זה קסדה, אני יודע. הנפ דוחק, בא לי להקיא. תראה איזה שאתה... טופה שמאלה, זה. אבל אני לא יכול להיות גם פה, גם שם. יאללה, לך לשם, לך למעלה. אנחנו עוברים בהילוך שלישי. מה זה אוויר? עזוב, תפסתי אותו. זה טוב, לא אוויר. מי אמר הרינדורו?
אז אני נוסע אליך? רגע, אני בא. הכל לאט, בלי הרבה גז. לא, לא צריך פה גז, צריך פה רק למשוך את הקדמי. זה לא נגמר הסינגל הזה, באמא שלי. בסדר, אבל איזה כיף, אחי, זה מעניין. חבר'ה. מה? אנחנו התחברנו לדיימונד השחור הכי קשה. תיארתי לעצמי, אחי. מה שרציתי. זה הדיימונד השחור הכי קשה. מה שרציתי, זה דיימונד אחד או שתיים? הכי קשה. שתיים, אז. כן. וואו! אתה רואה עכשיו רואים שחור? אחי, דלה קנטנטה, פשר רבותת. פיזיות קנטנטה, תגיע בנו. יאללה, בואו. טוב, פה. אבל מה? אתה יודע? פה, שאתה בא, תנסה שמאלה. פה. מזל שיש חדר כושר, יאב צבוי. תן לי להזיז את אופנוע. אבל שפרה זה לא דיימנד, זה unreachable, unpassable. לא בנסיעה, זהו. פה רצועה שלך. פה. הוא על הילוך? הוא על אקזוז יושב, בלט. הנה, זהו. One, two. אוי! כל טוב. רק אל תשבור את הידית הילוכים, אני צריך בשבילך. Let's go! רק שנייה. אתה לא מגדל, כן? נראה לי שאתה יכול להמיע אותו לצוי את זה. שלום. מה, לא מספיק כסף? זה במקום לחכות, אני מבין. רציתי לחנות שם, שיהיה לו מקום להיכנס. יש לו מספיק. יאללה. תן. ככה. כן. עוד אחד? מה? רגע, רגע. מה? אתה לשורש, זה טוב לנו? אני יודע. מה שאלה? מזל שיש לי ריכוז בדולה. לא, אני צוחק. אתה יכול עוד קצת? לאט לאט אחי.
שוב כוסו. טוב שוער, רגע. אחי, זה ברטוחה, ועד פיידו. תלך, תלך, אתה יודע איזה רחוק זה? תלך. אל תפיל אותי מהשאר. לא, לא, איפה זה? יותר גרוע. אבל אתה לך תורף לי אחורה, אבל עכשיו שמת לי דף רגע, אבל... הנה, רגע. לאט, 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 לאט. אבל עכשיו כל הפנים שהפלת, תראה כשהוא לא יופנה. אני מחזיק. תראה, תראה. לאט, לאט. תן לו ישר, לא בזווית. תראה, צריך גם פה אחי, תקדמי. לא, תן, תן. אחי, אם לא מסובב את הקדמי זה לא יזוז. שנייה. אני אמרת מקודם שחורים, אתה לא יכול לעבור אותם? לא. זה מחליק לשם, ותשמיש היום את הקדמי. מה, שנייה. אני מעלה את זה למעלה. תזיז את הרגל למעלה עוד שנייה. אחי, אני מזיז. לא, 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 אני יכול לעמוד אפילו. אני צריך להוציא את האייר פילטר נראה לי. יכול להיות שכן. רק אל תשים אותו בבוט. איזה בוט. מה זה? זה הכל, זה ארבעה הזה. הכל ביחד זה מטה? עכשיו בוא אצלך לפתוח. עכשיו צריך גם לשפצר את זה אחרי זאת. אותו מפרק? לא, לא, אותי מפרק. אותי מפרק. אתה צורם? עשית כזה ניילון. חבר'ה, הגעתם לארצות הברית, שברתם, אין איך לתקן. עכשיו יש לנו מה לתקן. אחד, שתיים. אתה רוצה שיפלו עליך בתגובות על הלכלוך ביער? הנה, כך צלם לפני ואחרי. חל אותה, אודי. אבל כן, נטפת את זה לכל החיים. כן, כי זה הכי צולל הדבר הזה, נאמר. שיצלול, מה יקרה לזה?
רגע, רגע, רגע. עכשיו. רגע, שנייה. Ёп твой. Leon, Leon. זה מומנטום עד הסוף.
תתקדם! רגע, בן אדם היה חייב לעצור בלי אוויר. אם אני מתקדם אז אני עולה עד למעלה. תעלה. אני אראה מצוין בטלפון, יעשה לכם תן לנו, תתת לך דחיפה. לא, לא, חכה. אחת, שתיים, קצת. וואו! הלו, אמריקה, בלט. אני צריך לעשות ככה את כולם, לא, צריך לפנות ישר ימינה. לפה? כן. תריך את הגלגל האחורי. שיהיה עוד מפנה, אני רואה. Thank you.
הכלי הזה פיזית, אה? כן. אופנוע לא הביא. כמעט קוסם. איזה באסה. הכלי הזה מחליק. תרים את האופנוע, הוא בדיוק על הרגל שלי. תזדת, גם נחם הספר משפיע, אה? החום גם משפיע. רגע, שאתה בלט. Almost at the peak, almost at the peak of the mountain. Whoa! Fucking bitch. הופה! סליחה.
הכל טוב. וואי, איזה תמונה אחי. אוי! אש. או, תראה איזה מר. מבריק. Крест здесь не просто, ребята. Снимай лахто. А сингел, это мой אז שומע? אתה יכול להרדת עד למטה? ליאו. תרד עד העיכול, אנחנו נבוא לשם. תראה, זה הקטע, לרדת. אני רואה את זה? מה אני רואה את זה? אל תצחק, אבל אנשים עלו פה. אני יודע אחי, נו מה. הנה האחרון שלא הצליח, סתכל עד דיון. איפה? הנה זה. למה, מישהו מת? כן. וואלה. טוב, לפחות תצלם אם אתה נופל. חבל הזמן.